מה? אמרתי כשאני אצטרך את המקרי החזה של הבולסטר שהוא יסגר ושיהיה לו פופו זה מה זה מה חסר? משהו אחר או שכח? לא, לא, זה סתם סכין, בואו אני מאלתר וואלה זה דברים שהייתי יכול להגיד הכי טוב אני בעד להשתמש בסכין אני מראה לך את הבית לא זהו את הפוך שלך? איזה חמוד אני אגיד לך אני מאמין לך אתה עובד טוב? כל הזמן, אתה לא רואה? כן? עומר!